היום הזה חזרנו, זה קורה מחר, אליפות אירופה בג'ודו תיפתח בישראל בפעם הראשונה בהיסטוריה, והענף האולימפי המצליח הזה, המצליח ביותר שלנו, עם 5 מדליות אולימפיות עד כה, ועוד הישגים רבים באליפויות עולם ואירופה, 44 מדינות השתתפו, 56 מדליות יחולקו, אמרנו ג'ודו, אמרנו אריק זאבי, אריק שלום, לילה טוב. אהלן. טוב, אריק, אנחנו פחות מיממה לפתיחת התחרות, כשאתה הולך ללוות אותה מקרוב כפרשן, מרגישים את ההתרגשות, אתה, הספורטאים הישראלים שהשתתפו. תשמע, הדור הזה, יש עוד כמה ספורטאים שאני התאמנתי איתם ומכיר, אבל הרוב צעירים כאלה שאני לא בקשר יומיומי איתם, אבל אני, אין לי ספק שהם מתרגשים מאוד. זו תחושה מאוד מיוחדת כזאת של פרפרים, אתה גם מוריד משקל, אתה כולך דרוך. זה שזה נערך בארץ, אני מניח שלא מוסיף בריאות, אני אומר במרכאות לספורטאים. כן. אני קצת נרגש, אבל מן הסתם הרבה פחות מהם. טוב, נגעת בנקודה הזאת שזה קורה באמת פה בישראל, מול קהל ביתי, דבר שיכול מצד אחד כמובן להועיל, אבל מצד שני גם קצת להלחיץ את הספורטאים שלנו, שאולי גם במידה מסוימת גם רוצים להוכיח את עצמם מול הקהל הביתי, המשפחות, וגם מול התקשורת שבישראל שאוהבת לספור מדליות, אנחנו יודעים. נכון, תשמע, זה נקודת מפתח, איך הספורטאים ירתמו את הקהל, האם הוא יהיה לטובתם או כרוח נגדית. זה יכול לעבוד לשני הצדדים. סטטיסטית, כל המדינות שירחו אי פעם אליפויות אירופה עולם, הביאו יותר מדליות. אני מניח שזה יהיה אותו דבר במשלחת הישראלית. יהיו כאלה שזה קצת יפגע בהם, אבל אני מניח שיהיו כאלה שיתעלו על עצמם ויעשו תוצאה טובה. אני חושב שתהיה לנו קודם כל תחרות מאוד מעניינת, תהיה עבירה מדהימה, הביאו בעצם את האליפות היבשתית הכי חשובה כאן לישראל, ואני אומר לך שגם יהיו מדליות. טוב, בוא ננסה להבין באמצעותך כמה מדליות ייחשב לצורך העניין כהצלחה. שמעתי קודם שאיגוד הג'ודו אמר שמדליה אחת ייחשב להצלחה, אני חושב שהם נוקטים בטקטיקה הידועה שלהם להנמיך ציפיות ואז לצאת גדולים, אני חושב שהם צריכים לכוון לאזור ה3-4 מדליות, 4 מדליות כבר הבאנו ב-2012, מדובר פה בנבחרת, אם משקללים את הנשים והגברים ביחד הכי איכותית שהייתה אי פעם, הם צריכים לשוף לשם, אני מניח ששתי מדליות יהיו בוודאות, מעל לזה ייחשב להצלחה, מתחת לזה קצת אכזבה, כן. אבל אני בהחלט צופה שהרבה ספורטאים יתמודדו על מדל, אנחנו מקווים שגם יזכו. אריק, אני רוצה לטובת מי שלא מכיר את גיבורי הדור הנוכחי בענף, תן לנו שם של אחד מהגברים, אחת מהאנשים, מי המועמדים הבולטים, למי צריך לעשות את זה? בנשים, אני חושב שנבחרת הנשים מסמנת תמנה נלסון ב-57 קילוגרם כפייבוריטית למדליה. היא כבר זכתה לפני שנתיים במדליית ארד, והיא רוצה ככה לשחזר את ההישג הזה, ואולי אפילו להשיג מדליה קצת יותר בהירה. יש עוד הרבה ספורטאי צעירות מוכשרות, שמקווים מאוד שהם יעשו את קפיצת המדרגה כאן בישראל. בגברים יש משלחת מאוד מאוד איכותית, עם הרבה ספורטאים שמעומדים למדליה, יש את אורי ססון, שאנחנו מכירים, המדליסט האולימפי, שבהחלט שווה מדליה ב-66 קילוגרם, יש את ברוך ואת טל פליקר, שלאור הדירוג שלהם הגבוה, ולאור הספורטאים שהגיעו, לדעתי אחד מהם לפחות יחזור עם מדליה, בתווך יש לנו את תואר וסגי מוקי ופיטר, יש באמת משלחת מאוד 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 איכותית, שכמה וכמה מהם מעומדים למדליה, סטטיסטית צריכים להגיע את 2-3 מדליות מנבחרת הגברים, אני מאמין ש2 יהיו שם. טוב, וכמי שהיה בעשרות אליפויות באירופה וזכית ב9 מדליות נזכיר ו4 זהב, נכון. צובע קצת בלב שבתקופה שלך לא הייתה תחרות בסדר גודל כזה בישראל, אני שואל אם לא מדגדג לך קצת לעלות על המזרן מחר. תראה, זה שתי שאלות שונות, לא מדגדג אותי לעלות על המזרן, כאילו אין, זה לא שאני אומר יאללה איך אני מת להתחרות, לא, אבל כן, אני חושב שפה מגיע איזשהו תפיחה לשכם לאיגוד, שהביא את אליפות אירופה לארץ. כמו שאמרת, 9 פעמים זכיתי במדליה. כן. היו נבחרות מאוד מאוד טובות בתקופתי. הבאנו 3 מדליות ב-2005. הייתה אפשרות להביא את אליפות אירופה לארץ. זאת אומרת, היינו יכולים להופיע הופעה מכובדת, ואיכשהו האיגוד אז לא דאג שזה יקרה. וזה קצת חבל לי, כי החלום שלי היה לזכות במדליה איכותית כאן בישראל. אבל זה לא מגיע ממקום של קינה, אני שמח שזה יגיע בסופו של דבר, ואני שמח שיצא לי לפרשן בלייב ולא מחדר בערוץ הספורט, ואני מקווה שתהיה, אני מאמין שגם תהיה חוויית צפייה מאוד מענה לכל חובבי הספורט וחובבי הג'ודו בפרט. אתה אומר חוויית צפייה, אתה חושב שהקהל יגיע לתחרות, נראה את הקהל הישראלי מגיע לאולם לצפות בתחרויות? כן, כן, אני גם הבנתי שכמעט כל הכרטיסים כבר נרכשו, בנו אולם באזור ה-6,000 צופים, אני חושב שזה משהו שבקלות אפשר למלא, לאליפות ישראל שיש אולם של 1,000-1,500, הכרטיסים נחטפים, אז לאליפות אירופה שנערכת בארץ,
אין לי ספק שהאולמות יהיו מלאים. אוקיי, אריק זאבי, היה תענוג. תודה רבה, אריק. לילה טוב. תודה לך, להתראות.